מזה 6 שנים מתקיים בדרום תל אביב סדר פסח למבקשי המקלט ממדינות אפריקה המדממות. המארגנים, פעילים חברתיים מישראל ומהעולם, מקבלים את מבקשי המקלט בחגיגיות ומראים שאפשר גם אחרת. It's about Israelis and refugees sitting together and saying, you know, we actually have some things in common. We have common dreams and hopes, and it's a chance to sort of interact in a more human setting than sort of the confrontational one that we usually have here. פליטים באו ממצרים לישראל, עברו את הסיני, בדיוק כמו עם ישראל. זה לא רק, זה פיזי, אבל גם רוחני. צריכים לצאת מהמצרים של סטריאוטיפ, מצרים של הסתה לאלימות, מצרים של הסתה לשנאה, לישראל של דמוקרטיה, של שלטון החוק ושל חמלה. אני חושבת שמשנה לשנה אנחנו פוגעים בזכויות הפליטים יותר ויותר, מגיעים לתאומות חדשים מבחינתנו כחברה ושוכחים יותר ויותר את הרקע שלנו, ההיסטוריה שלנו, המסורת שאמורה לגרום לנו לקבל את פניהם בצורה יותר יפה. אנו מאמינים כי כל האנשים החיים היום בישראל זכאים לזכויות אדם בסיסיות. לדאבוננו, זו אינה המציאות הקיימת בישראל. אמנם אנחנו חיים כאן בחופש, אך איננו חיים בכבוד ובצדק. משמעות החג הזה היא כי אין לוותר ולהיכנע עד אשר כל אדם בישראל יזכה ליחס הוגן ושווה, עד אשר אף אדם לא ישלוט וירדה בחייו של אחר. On this side lettuce, on this side tomato and rice. ברגע שעברנו את אלי ישי, אני חושב שאפשר להגיד שעברנו את פרעו. ומקווים שגדעון סער יהיה המשה לפליטים.